נוטל ידיים ידיו שחרית וצריך לזהר שלא יטול ידיו אלא עד סוף קשרי אצבעותיו. אז אומר לנו כאן מרן, לגבי נטילת ידיים אנחנו עושים את המינימום של נטילת ידיים. ומה המינימום של נטילת ידיים? עד קשרי האצבעות. אומר רבי נשרי, בתשעה באב, הטומאה כל כך חזקה, זה לא יעזור ליטול ידיים. לכן נספיק ליטול ידיים עד קשרי האצבעות. ביום הכיפורים, הטהרה כל כך חזקה, שלא צריך ליטול את כל היד. נספיק ליטול עד קשרי האצבעות. אז לכן גם כאן וגם כאן, אתה נוטל עד קשרי האצבעות, לא יותר מקשרי האצבעות. קשרי האצבעות זה כאן. עד כאן, נוטלים ידיים בתשעה באב, עד כאן. לא יותר מזה. אז כשאתה קם בבוקר, אתה נוטל ידיים. כשאתה עוד יוצא מהשירותים, אתה גם נוטל ידיים, עד קשרי האצבעות, לא יותר מקשרי האצבעות. כל זה, לבין נטילת ידיים של טומאה. כשאתה קם בבוקר, כשאתה יוצא מהשירותים, אז כן, אז זה עד קשרי האצבעות. אבל יש נטילת ידיים, שמותר באמת כל היד. מה? הדוגמה הראשונה, אדם חולה, שרוצה לאכול לחם. אז צריך ליטול את ידם כדרכו. זאת אומרת, לשטוף את כל היד עד הסוף. למה? זה נקרא רחיצה של מצווה. דבר נוסף, הכהן שעולה לדוכן, שנוטל את ידם, אז צריך ליטול את כל היד. למה? עוד פעם, גם זה נקרא נטילה של מצווה. כך הסכימו רוב האחרונים, כך פוסק לנו גם מרן. שאני שם לב זה שכל נטילת ידיים בעיקרון זה עד כאן. רק נטילת ידיים זה להעביר רוח רע, יש את הזמן שהרבי נשחק שדבר קטן ולא מפעילים אותו. נכון? אז לכן זה... נטילת ידיים של מצווה. נכון? אם להסיר את הטומאה, אז נספיק עד קשרי האצבעות. אבל אם זה כדי... אבל אם זה... שאוכל, כואב, אז יכול ליטול, אז נוטל את כל ידם. כן? בסדר גמור. ככה מסביר גם הרב במנוחת אהבה, שמעיקר הדין בבוקר היה ליטול את קשרי האצבעות. אז אנחנו אומרים, נותנים את כל היד. אז ביום הכיפורים, בתשעה באב אתה נוטל רק את קשרי האצבעות. אבל שאין כן, לגבי נטילת ידיים והכהנים, שם מעיקר הדין צריך ליטול את כף היד, ולכן מותר ליטול את הידיים. בהרבה מקומות נוהגים שהלוי נוטל לכהנים את הידיים. עכשיו, לפני שהלוי נוטל את הידיים לכהן, הוא בעצמו נוטל ידיים, אחר כך הוא נוטל את ידיו של הכהן. אז השאלה, אם בתשעה באב יהיה מותר ללוי ליטול ידיים או לא, אז הרב עובדיה פסק הלכה למסקנה שהלוי לא ייטול את ידיים. הכהן מותר לו ליטול ידיים, אבל הלוי ייטול רק עד סוף קשרי אצבעותיו. אבל אין לו היתר ליטול את כל היד. כהן צריך את זה בשביל נשיאת כפיים. מה שאין כן, הישראלי לא צריך את זה. הלוי. הלוי עושה את זה רק בשביל טהרה. אז לכן מספיק עד קשרי האצבעות. לוי? כהן, מה? בכור. מעניין, כיוון שכתוב שהעבודה היא תחזור לבכורות. הרי העבודה הייתה אצל הבכורות, עבר לכהנים. כשבנה בית המקדש, כך כותב האור החיים הקדוש, העבודה תחזור לבכורות. אנשים חושבים שכדאי להתחבר לכהנים, להיות חברים שלהם. למה? כדי שהם יעשו להם פרוטקציה כשהם יעבדו בבית המקדש. אבל... לא, תתחבר אליי, אני פה. אבל רק כמו הרב פנחס כהן, בטח הוא ישירו את זה. לא, סתם הכהנים גם ימשכו, רק שהבכורות ייכנסו לעבודה, כן? כך כותב האור החיים הקדוש, שהבכורות ייכנסו לעבודה. הבכורות יעבדו בבית המקדש. וגם עבר מביא את זה.
לגבי מה שתהיה ידיים. אה, שאם אין לוי אז אנחנו... עכשיו בכור. טוב, זה כנראה זה משם יצא. הלוי לא התעצבן עליו? טוב. הם לוי, אז הבחור זה ככה. כן, הוא אומר שזה הבח כותב את זה. שבמקום שאין לוויים, אז הבחורות יכולים לשם. טוב, אז זו. הספרדים מחקו את זה, כי מפחדים מהארץ. אמרנו. הוא כותב שלא יעשו את זה? כן. אבל זה שלוי נוטל ידיים וזה קם? זה שלוי נוטל להם ידיים זה קם? זה כמעט בכל הבתי כנסיות זה ככה. שלוי נוטל ידיים. כן, לכהנים. זה קם. הרבה שפחדים, גם בעצם זה כתוב, גם עובדיה... שמה שהכהנים אולי אמר את זה, זה שעה... אם שזה אמר את זה, זה בית חכם, אז כאילו לכן עדיף לו כל אחד, לא יודע. בסדר גמור, סעיף י"א.